יש לך את הכוח להסתכל על הדברים הטובים שיש בתוכך. אחרי כותב רבי נחמן במקום אחר, עמלק, מה הסויפתי ושל הפוסיק, מאיפה השרש של עמלק? רק רע כל היום. סופי תיבות של הפסוק הזה, רק רע כל היום, עמלק. קליפס עמלק זה פגם הבריס, אשר כורחו בדרך, לא שמקרה לילו, או יוטויפס בילויס ישראל זורקו כלפי מעלו. כל הסוד של עמלק זה פגם הברית, פגם העיניים, כתוב עין מלק, כתוב בספורים, עמלק, מולק את העיניים שלך, גונף את העיניים שלך. מה זה גורם לך? רע כל היום, מחלוקס, קינס, סינא. אם תשימו לב, כל הכלים היום החדשים באינטרנט, שברוך השם, אני אומר, אני מסתובב קצת בעולם, יצא לי להיות בארצות הברית, עוד לפני שהתחילה ההתעוררות והתחילה התיירות, יש איזושהי רוח טהר שיורדס ממורם. זה דבר לא יאומן שזה קורה. אבל יש רוח טהר, זה הכל בגלל שכנראה אנחנו נמצאים בתוף שיניים בי, שצדיקים אמרו שזה זמנים גדולים. מי העין בי זה עד העיניים, מי יודע מה נזכה לראות מול העיניים. שחזנו עינינו. כל הסוד של העיניים מתחיל להתגלות. תוף שיניים בי, רב אליעזר ברלנד אומר, תוף שין בי זה עיניים, לשמור על שתי העיניים. ויש כוח לשנה הזאת. התעוררות כזאת של האנשים, שאני אראה מול, לפני הכניסה למנהטן, גם לי עוד לא היה בחוץ לארץ, משהו, כהן, הוא לא יוצא, אשריך וטוב לך. מנהטן זה המקום הכי מהמטונפים שיש בעולם. לפני הכניסה יש שלד ענק, יהודי יקר. אתה נכנס למקום סכנה, שמור על העיניים שלך. יש איזו התעוררות שיורדת מן השמיים, כי מראים לנו, מרמזים לנו. מושיח בן יוסף עכשיו יכול להגיע, ואתה יכול להציל את המושיח בן יוסף שלך. כל אחד מאיתנו, מה אני יכול לעשות בשביל מושיח בן יוסף? ודאי שאתה יכול. עין טויבה, לא להסתכל איפה שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שתסתכל, ועין טויבה להסתכל על כולם בעין טובה, לקרובים אליך, לאשתך, לילדים שלך, להורים שלך, לשכנים שלך, לחברים שלך, שם זה מתחיל. קל מאוד להיות עין טויבה למי שגר בהונולולו. אני לא רואה אותו, לא רואה אותי, עין טובה. אלו שאיתך, בארבע עמוי שלך. איך תגיע לעין טויבה? השמיר עיניים. זה המושיח בן יוסף שלך. כשאדם פתאום קולט את הדבר הזה, הוא מבין מה הקדוש ברוך הוא נתן לנו בדור שלנו כזה ניסויין. זאת אומרת, אפשר כמעט בבטחה להגיד, הדור שלנו ראוי שמשיח יבוא אליו. מה של אבותינו ואבות אבותינו, שאנחנו יכולים להגיד שקטנם אבה ממותנינו, הם בכל זאת לא הצליחו להביא את המשיח, והדור שלנו כן יוכל להביא את המשיח. שמעתי את זה באופן נפלא מאוד. יש יהודי יקר, רב עזריאל טורבר, שמעתי דרשה ממנו, הוא הוריד את זה בצורה יפה, יש לו ספרים על זה. הוא אומר, אנחנו נמצאים היום בדויר המדבור. כתוב בתנ"ך יחזקאל. כל אחד יכול לפתוח את התנ"ך ולראות את זה בפנים. אם אני לא טועה, זה פרק כ', פרק ארוך מאוד. שיחזקאל הנביא מדבר בשם הקדוש ברוך הוא, מאז שהקדוש ברוך הוא בחר את עם ישראל וכל יציאת מצרים ובייז ראשון וכל מה שעבר, ואחר כך עד לפני הגאולה האחרונה. אומר שם יחזקאל הנביא, תדע לך, לפני הגאולה, הקדוש ברוך הוא ייקח את כלל ישראל ויוביל אותו למדבר עמים. יש מחבר חז"ל ש40 שנה ילכו בני ישראל במדבור, כמו שהיה ביציאת מצרים. שם כתוב את הפוסק, כי מי צייסחו מארץ מצרים, ארנו נפלויס. אנחנו היום נמצאים במדבור, במדבר עמים. מה זה מדבר עמים? אולי יהיה מציאות כזאת כפשוטו, יש כזה בחסד לאברום, כזה מדרש, כן, אולי. אבל מדבר עמים היום זה כל מה שקורה בארבע עמו של כל אחד מאיתנו, כמעט בכל מקום בעולם. במיוחד כשאדם פתוח לכלים של האינטרנט. יש לו את מדבר עמים באייפון הקטן שלו. הוא יכול להיות בן ישיבה, הוא יכול להיות בן תוירה, הוא יכול להיות חוסיד, הוא יכול להיות מגיד שיעור. כמו שאמרנו בהתחלה. אנחנו בניסיון אחר לגמרי מהדורות הקודמים.
להמשיל את זה בצורה של חתונה וחדר ייחוד. יש חתונה. בחתונה לא כל דבר אפשר לעשות. יש חברים, יש שכנים, כן, אני לא יכול להיות כל הזמן עם הכלה ולדבר איתה. והחתן מבין את זה, הכלה מבינה את זה. היא הולכת לחברות שלה, הוא הולך לחברים שלו, כל אחד שמח עם מה שקורה בחתונה. החתונה נגמרת, מגיע חדר ייחוד. בחדר ייחוד זה החוסן והקלה לבד. תאר לעצמך שבחדר ייחוד החוסן אומר לקלה, רק שנייה, יש לי כמה חברים, להכניס אותם, לדבר איתם. היום זה כבר יכול להיות גם. הדור שלנו כל כך מקולקל. אבל מה? אנחנו בחדר... הקלה תגיד לחוסן, רק שנייה, אני לא סיימתי החברות שלי, יש לי קצת פייסבוק, אנחנו בחדר ייחוד. הקדוש ברוך הוא קידש את כל כלל ישראל. עשה חופה לכל כלל ישראל. עד היום היינו בחתונה. היינו חייבים לעשות. היה מדינות שלא נתנו ליהודים להיות שומרי תורה ומצוות. הכריחו אותנו להיות שומרי תורה ומצוות בצורה עקיפה. ב-20 שנים האחרונות אין בכל העולם מקום שלא נותנים ליהודי להיות לא יהודי. אדם נותנים לו בכל מקום בעולם, תהיה יהודי, תהיה שומר תורה ומצוות, אף אחד לא מפריע לך. רק מחייכים אליך. אייפון, יפה. קומפיוטר קטן, יפה. גלקסי כזה, מאוד נפלא. ושמה, בתוך האייפון, בתוך הגלקסי, בתוך הכלים, מדברו עמים. הקדוש ברוך אומר, עכשיו אני בודק אותך, פונים אל פונים. הלושע של יחזקאל הנביא. ונשפטתי שום ביני לביניכם, פונים בפונים. שמה זה חדר ייחוד. היום אנחנו בחדר ייחוד עם הקדוש ברוך הוא, ולכן משיח יכול לבוא היום ולא בדור הקודם. בדור הקודם אם מישהו רצה לחטוא, היה לו קשה מאוד לחטוא. צריך להוריד את כל המלבושים, בפרט אם הוא כבר אבא לילדים, מה הוא יעשה? זהו, נתקעתי פה. אני כבר פה בפנים ולא יכול לעשות שום דבר. היום? לא, תישאר עם השמוינו בגודים שלך. לא משנה איזה לבוש אתה לובש, חסידי, ליטאי, ספרדי, אשכנזי, תימני. רק אייפון קטן, אתה יכול להיות מגיד שיעור, רבי, מנהיג, משפיע, אברך, אבא לילדים, בעל לאישה. ברגע אחד אתה יכול להיות בשיא התינופת, ואתה יוצא החוצה, אתה אותו בן אדם. אף אחד לא יודע עליך כלום. רק מי יודע? מי שאומר בו יועלם. בחדר ייחוד אתה איתו, ונשפטתי שום ביני לביניכם, פונים בפונים. ופה אנחנו יכולים להגיד לו, כן בואי ראוילום, בחרנו בך. אתה הבעל שלי ואני אשתך. אני סוגר את העיניים, אני לא רוצה לפגום במדברו עמים. זה ניסיונס קשים. בדור המדבור, לפני שנכנסנו לארץ ישראל, היום אנחנו ממש ככה, כן? ממש בגבול כבר. טוב שיניים בייס, טוב שיניים ג' אנחנו בגבול. אני לא אשכח, לפני 15 שנה, יש יהודי, רב זבולון, אתם מכירים את רב זבולון המבורגר? אתם מכירים אותו. לפני 15 שנה אמרתי לו, רב זבולון, זה גית קומן טוב שין סמך. איך זוג דיר טוב שיניים בייס. היה לפני 15 שנה, טוב שיניים בייס. אנחנו לא יודעים מתי משיח יגיע. אף אחד לא יודע. אבל צדיקים מדברים שזה זמן גדול מאוד. אנחנו נמצאים עכשיו בערבוי סמויוב, על ירדן יריחוי. נו, הולכים להיכנס לארץ ישראל. מה קרה עם כלל ישראל אז? רחמנא ליצלן, זמרי בן סולו, לוקח פי עצז בילום, את כוסבי בסור, בנוי סמויוב, בנוי סמידיון. עומד מול מוישה רבנו, וזו מי יתר לכו, אתה מוישה עם הציפוירה שלך, אתה רק אליי אומר אסור לי אייפון, תן מחשב, ומה כל הרבנים עושים עם המחשבים, יש להם דברי תורה כותבים, את הכל הם עושים עם המחשבים, יש היום טיינס, כן, כזה חציפס נגד מוישה רבנו, וזו מי יתר לכו. מוישה רבנו מתבלבל, נלמו ממנו הלוכה, פינחוס בן אלעזר תופס את עצמו, והוא מחזיר את הקדושה לכלל ישראל. חז"ל אומרים, איך זה היה שם בגימורה בסנהדרין, עוד מעט אנחנו פרשת פינחוס, רש"י אני חושב מביא את זה. מה היה העצה של בילום? הקים להם קניונים, קניון מלכה, עוד יותר קניון מול הקודש קודשים כמעט, בכניסה לעיר העתיקה, קניונים, ושם שם את הסקינות בחוץ, לא את הסקינות בחוץ, ובוחרים להם בגודים. כלל ישראל נכנסים, אויסו הסקינו מבחוץ, ואויסו הילדו מבפנים. ושהילדו רואה שהסקינו אומרת לו, זה עולה ככה, היא יוצאת החוצה, יש לי טוב, יש לי מחירים טוב,